יש תנועה מסוימת שכואבת לך? משהו שכבר לעשות של כאב או מגבלה? כן. יכול להוריד גם מעליים, זה יותר טוב. כן, אני סוברת. כן. האגן פה. כן. בצד ימין. כואב. כואב, ממשת העמוד שדרה. תעשי את הביטול. מרגישה את זה? אני רוצה, איפה ניתוח בישראל שם? טוב, תשמע לעשות, ללחוץ עליו קצת מיד אחת, מיד. עכשיו, תעשי. יש שינוי? כן? כן. בסדר? הניתוח הקיסרי הוא זה שתוקע את האגן. את רואה, היא לוחצת, מבטאת קצת את הכוח שהניתוח מפעיל, שהצלקת מפעילה, והיא עושה את אותה תנועה, וזה יותר טוב, נכון? כן. נשחרר לה את המתח שנוצר מהצלקת, אז אני אגיד לה לקום, לעשות את אותה תנועה, ונראה אם האגן ישתחרר. עכשיו אני הולך לגולגולת, ואני רוצה לראות מה מנח בגולגולת. עכשיו אני אסדר פה. עכשיו צריך לסדר את הצלקת. לפני זה... זאת אומרת, את החוליה הזאת פה, יש פה רגישות? כאן. החוליה T12 זה החוליה שמעצברת את האור באזור של הניתוח. אוקיי? החוליה הזאת תקועה בגלל הגירוי יתר, המערכת הסימפתטית של האור. אני אטפל במערכת העצבית בחוט השדרה שאחראי על זה, ואז אני אראה אם זה ישתחרר. אני בודק עוד פעם את העצמות, בודק את בסיס הגולגולת, מתאזן. לבדוק עכשיו את כל הדברים. ורד, בסתר, איך פה עכשיו? לא. כלום. בסיס הגולגולת, הסאבוקסיטית, איך פה? לא. C7, C6, C5, איך פה עכשיו? לא. פקטורליס. לא. אני חוזר לירך. אני מסובב את הירך לרוטציה פנימית, שווה. פריפורמיס ישתחרר, תקחי את הרגל. תעשי כמה צעדים, עכשיו תעשי את הסיבוב. ספרי להם. אני עם דמעות בעיניים. פשוט אין כלום. אתה רואים? השורש של הבעיה. אתה מבין? היה ניתוח הקיסרי, אבל מה שתקע לא באתי על הניתוח, עבדתי על חוט השדרה שמעצבב את הניתוח הקיסרי. והזענתי אותו מול המדולה האובליגטה, וזה שחרר את הכל. ואתם רואים, כל השרשרת, האגן, הצבא, הכל השתחרר באותו רגע. וזה השורש. וכל עוד לא מטפלים בשורש, כל הטיפול באגן ובחוליות, זה לא זה. הבעיה בחוליה לא הייתה כי המפרק לא במקום. חוט השדרה היה, ודיספונקציה בגלל העצבות כל הזמן. זה מה שהיה. וככה אני מוודא שאני צודק. כאב נעלם. זה השורש של הבעיה. תודה רבה.